כדי לסרוג צדפה של שתי עמודים הפוכה, זה למעשה לסרוג קלאסטר של שני עמודים שמתפרס לאורך שני ראשים. אני מלפפת חוט על המסרגה, נכנסת מתחת לראש ומושכת חוט, מלפפת חוט על המסרגה וסוגרת שתי לולאות על המסרגה. משאירה את שתי הלולאות על המסרגה, לא סוגרת אותם. מלפפת שוב חוט ונכנסת עם המסרגה מתחת לראש הבא ומושכת חוט. מלפפת חוט על המסרגה וסוגרת שתי לולאות על המסרגה. יש לי כרגע שלוש לולאות על המסרגה. אני אסגור את כל שלוש הלולאות ביחד. זאת מניפה הפוכה, קלאסטר של שני עמודים שמתפרסים לאורך שני ראשים. אם רוצים להגיע לאפקט שפיצי יותר, כשעוברים לראש השני, סוגרים עד הסוף כל פעם שתי לולאות על המסרגה. במקום לסגור עכשיו את כל שלוש הלולאות יחד, אני מלפפת חוט, ממשיכה לסגור שתיים, מלפפת חוט, ממשיכה לסגור שתיים, ועכשיו האפקט הסופי הוא משולש יותר גבוה, יותר שפיצי.